לכולם עוד ערב ספר של המחלקה למחשבת ישראל. תמיד שמחה גדולה, ואין ספק שהספר הזה תולדות התנועה השבתאית של גרשום שלום וההליכה שנעשתה על ידי יונתן מאיר ושיניצ'י יממוטו הוא סיבה מאוד מאוד גדולה לחגיגה. לפני כ-20 וכמה שנים מצאתי את עצמי, אל תשאלו אותי למה, בפסטיבל שהתקיים בחוף פלמחים, אם אני לא זוכר נכון, שנקרא פסטיבל בומבה מלה. הפסטיבל הזה מתקיים לאורך כמה וכמה ימים, וכולם שם נזרקים על החוף, והפסטיבל נמשך לאורך סוף השבוע. שישי מתחיל, אם אני זוכר נכון, מתחיל בחמישי, ממשיך שישי ושבת. לתדהמתי גיליתי בשישי בערב, ואז שוב בשבת בבוקר, שלידי, לידינו, כן, בעצם, הקימו מאהל קטן, קבוצה של חסידים, או לכל הפחות חסידים שבלבושם נראו כחסידים עם ציציות ועם כן, כל מיני והסממנים האחרים, הקפוטה על החוף, כן, והיה חם, ואמרתי, אוקיי, ובשבת בבוקר אני יושב לידם, מתארגן, ואני רואה שהם יושבים שם על החוף, מוציאים חפיסת סיגריות, מדליקים את הסיגריות, מתחילים לעשן, ואני אומר לעצמי, אוקיי, משהו מאוד מאוד מוזר קורה כאן, ונזכרתי במאמר שהזכרת, כן, שגרשום שלום על התנועה השבתאית מצווה הבאה בעבירה, וחשבתי לעצמי, או תהיתי, כן, אם הם נמצאים שם, מכיוון שכל מה שקורה בבומבה מלה זה בעצם מצווה הבאה, והם באו בעצם כחלק מהתיקון, כן, של המצווה, או להיכנס לתוך לעומק, לתוך כן, לתוך הטומאה, כן, כדי לעשות פעולה של טהרה. אמרתי לעצמי, אני אלך לשאול אותם, אני לא אלך לשאול אותם. אמרתי, טוב, חייב. הלכתי אליהם ושאלתי אותם, איך זה ייתכן שאתם היום שבת, אתם לבושים כיהודים ואתם מעשנים? הסתכלו עליי בבוז, אני חושב שזה בבוז בכל אופן, ולא ענו. כן? לא ענו. אז אמרתי להם, מצווה הבאה בעבירה, הסתכלו עליי, לא ענו, ובזה תם העניין. אז עד היום, אני לא יודע אם פגשתי איזשהו גלגול של התנועה השבתאית בישראל, כן, יכול להיות שנשמע על זה או דברים דומים בהמשך הערב, אבל אני בשבתות, מאז שקיבלתי את הספר, בכל שבת ישבתי וקראתי את הספר, וזה היה פשוט תענוג וגם קצת מפחיד, כי חשבתי, אפרופו הוראה, כי אמרתי לעצמי, אדם שמסוגל לקחת את כל הידע הזה ולארגן את זה בצורה כזו ולתת קורס, כן, כל כך מורכב, כל כך עשיר, כל כך יפה, וגם שמשתמש במתודולוגיות שונות, זה פשוט מדהים. ואני גם לא זכיתי לשמוע את גרשום שלום, הייתי בירושלים בעברית, אבל לא זכיתי, או הייתי, לא יודע למה לא זכיתי, אבל לא שמעתי את הקורסים שלו, אבל כמוך, אני כמובן קראתי בשקיקה רבה את ה... כי התחלתי להתעסק קצת בקבלה, אז בשקיקה רבה את החוברות, בין השאר את החוברות שקניתי גם באקדמון, כן, ושזה בעצם מייצג עוד אחד מהחוברות האלה. מילה אחרונה, אני רוצה להגיד זה, אני חשבתי לעצמי ואמרת שהוא התחיל להכין את ההרצאות האלה ביולי 1939. זאת אומרת, בעצם 3 חודשים לפני פתיחת מלחמת העולם השנייה, כאשר עוד לא היה
ברור, כמובן, ממדי האסון אין שעומד לקרות, אבל מצד שני כבר היה די ברור אחרי העלייה, אחרי העלייה של היטלר ואחרי 1933 שדברים, שהדברים לא הולכים לכיוון חיובי. ואני רק חושב על איך בן אדם מצליח להתארגן על הדברים האלה, על הנושאים האלה שכל כך עוסקים ב... כן, קודם כל במשיחיות, במשיחיות שקר, הטוב, טוב ורע, ותפיסות עולם במציאות שבו העולם בעצם מתהפך. וגם זה, וגם זה מעורר מחשבה וכמובן השתאות מאוד מאוד גדולה על היכולת של חוקר, כן, די לא בתחילת דרכו, אבל גם לא זאת אומרת, באמצע דרכו, לבנות קורס בסדר גודל כזה. אני רוצה לברך את יונתן. כן, אני לא צריך לברך אותך, כן ירבו, כי אני יודע שהם ירבו גם ככה. אבל בכל זאת, כן, כן ירבו, וזה פשוט תגלית נפלאה, ואותי, אני מאוד מאוד נהניתי מהקריאה. תודה.